פתיחת קופסה של קריסטל בוקס, חודש ג'ון. יוני? כן, יוני. אז, זו קופסה שבאה מהונג קונג, ומלאה בדברים אסיאתיים מקוריאה, מיפן, זה יכול להיות גם איפור, נשנוש, משהו קוסמטיקה, אולי גם אקססורי חמוד, אז מי שראה את הפרקים הקודמים של קריסטל בוקס יודע את זה כבר, וזה אחלה קופסה. ממש אחלה קופסה, נראה לי בזמן האחרון גיליתי שהקופסות הכי טובות הן באות מהונג קונג. אז בוא נתחיל מזה, מסכת פנים קוריאנית. אז מה שטוב בקוריאנית, שמאחר יש הוראות באנגלית ומסבירים לכם מה זה המסכה הזאת. Dress called red, כן, זה שם של המסכה. בוא נפתח אותה, אני דווקא רוצה לשים את זה. יש המון חומר בפנים. המסכות קוריאניות הן הכי טובות שיש. גם יפניות יש נהדרות, אבל אני אוהבת גם קוריאניות. בוא נפתח. Okay, בהתחלה זה כזה יאקי, אבל זה עושה טוב. זה ממש כיף, במיוחד, אתם יודעים מתי זה כיף לשים מסכה על הפנים? כשחם. כשחם בקיץ, ואתם מזיעים, ואתם רוצים לקרר את הפרצוף שלכם. מסכת פנים יעשה לכם את העבודה. היא עושה כאילו הרבה יותר, יש לה כל מיני מינרלים וקרנימים וסירומים בשביל לחות. המוצר הבא, עוד מסכת פנים, גם חברה קוריאנית, Made in Korea, ויטה סנל. אוקיי, בלק שיט מסק. וואו, מסכה שחורה, זה יכול להיות מעניין. אבל בינתיים יש לי את המסכה הזאת עם עיצוב מגניב. המסכות פנים לא רק באות בצבע לבן או שקוף, הן באות בכל מיני צבעים וצורות. מי שראה לי מסכת פנים בצורת Attack of Titans, שכחתי לרגע איך קוראים לשם, אז שמתי גם את המסכה על רון. קצת לא שמח, אבל עדיין זה היה מסכה מגניבה והייתי חייבת להראות לכם. גם זה מסכה מגניבה, ויש לי פה מסכה שחורה עם סנלס, אני לא יודעת בדיוק מה זה יעשה לי, אבל אוקיי. אז מאחר יהיה כתוב בדיוק מה זה עושה. ואם אתם צריכים עוד אינפורמציה, אז תמיד מביאים כרטיס ביקור, קריסטל בוקס מביא סוג של כרטיס ביקור, שמים את ה-QR קוד ונותנים לכם אינפורמציה על כל הדברים שקיבלתי בקופסה. אז זה ממש נחמד. הבא, בוא נעבור לנשנושים, חטיף קוריאני. מה זה? כתוב לי honey buttered almond. שקדים, חמאה ודבש. זה נראה מעניין. בוא נפתח. אני אוהבת שקיות זיפר האלה, הם ממש שומרים על האיכות של המוצר. אוקיי, ככה זה נראה. אתם רואים? הנה, בוא נוציא שקד אחד. מרגישה את החמאה, אבל מאוד מאוד מתאים. מי שאוהב שקדים שקצת מצופים כזה משהו מתוק כמו דבש, אתם תאהבו את זה. אבל אני לא מרגישה את הדבשיות, אולי בגלל שזה מעורבב עם חמאה, זה נותן קצת מתוקיות שונה. מתוקיות? לא יודעת, אבל תאים. הבא! קיבלתי אקססוריז, נחמד. דווקא ראיתי מישהי, חברה שלי משתמשת במשהו כזה, אז מדביקים את זה לטלפון, נגיד פה מאחורה, ואפשר להשתמש בזה כאילו מין נשען כזה. רגע, הנה ככה, הנה זה אמור להיות ככה, או ככה. אז אני אנסה לשחק עם זה אחרי זה. אז זה יופי, הביאו לי מין אקססורי לטלפון שלי. זה הדבר הבא, קיבלתי גרביים חמודות בצורת כפה של חתלתול. אני הולכת ללבוש את זה מיד. הנה הכפות שלי, כאלה חמודות. אהבתי מאוד את הגרביים. מידה קטנה, אז למי שיש רגל גדולה מעל מידה 37, נראה לי זה יהיה לה קטן. כי ביפן וקוריאה יש להם רגליים קטנות. למזלי, הנעליים ממש ישבו טוב, אולי פה. הבא, קיבלתי עגילים חמודים בצורת חתלתול. וואו, זו קופסה מושלמת.
הכל חטלטולים, חכו, אני אשים את העגילים גם. פשתי את העגילי החטלטול, והם חמודים קטנים, הם מאוד נוחים, הם לא עוקסים אותי או משהו כזה, או לא בנוח, הם ממש יושבים בנוח. ואהבתי כל דבר חטלטול פה. יש לי גם כפות, ועכשיו אוזניים, מה הבא? אביזר לטלפון. והבא, קיבלתי, קיבלתי מוצר יפני, קרם הגנה. FPS 50 פלוס, שזה נהדר, אני צריכה FPS גבוה. הביאו לי את זה לקיץ, וואו, הם ממש מתחשבים בך. איזה יופי, כל כבוד. אז הדבר האחרון שקיבלתי גם חברה יפנית, קיבלתי טישור עטוב עם עיצוב של גוטטמה, תראו את זה. יש לי פה את גוטטמה החמוד הזה, אני ממש אוהבת אותו, והוא ממש נהיה פופולרי חזק. והביאו לי כאילו לשים את זה מעל, בוא נראה אם אני אצליח לשים. אוקיי, הורדתי את הפלסטיק. נראה לי זה טישור עטוב רגיל, אולי אחרי אוכל או משהו כזה לנגב ידיים, זה לא טיפור או טיפוח. אני מציעה את המדבקה. טוב, נשים את זה כמה שיותר מדויק. כן, נראה שהצלחתי. הנה, זה חמוד. אז אני אשים את זה על השולחן, זה יהיה לי ממש שימושי. ונראה לי אני אשתמש בדבר הזה גם אחרי זה. אני פשוט אשים סלוטייפ דו צדדי אחרי שזה יפסיק להידבק. איזה חמוד, גוטטמה, אחד הדמויות סנרי האהובות עליי. גם אני אוהבת את קרופי ואת הלו קיטי. ודגות אתם זה כל הקופסה, ממש דווקא החודש אחלה קופסה אני חושבת. קיבלתי שני מסכות פנים, קיבלתי נשנוש קוריאני, קיבלתי גבות אדמה שאני מאוד אוהבת, ובדקתי באתר, היו שני אופציות, היה הלו קיטי וגבות אדמה. אני שמחה שקיבלתי את גבות אדמה יותר מהלו קיטי, כי יש לי כבר בובה שלה והייתי רוצה כמה דברים של גבות אדמה. זה אני הולכת להשתמש ב-100% כי אני תמיד צריכה קרם הגנה, במיוחד יש לי אור רגיש כמו שלי, שזה יהיה שימושי. זה יהיה לי שימושי, ראיתי את חברה שלי משתמשת בזה וראינו סרטונים ביחד בסטארבקס והיה ממש כיף להשתמש בזה. וזה אני הולכת לזלול אחר כך, שזה שקדים ואני מאוד מאוד אוהבת שקדים. ושני מסכות פנים. אני מקווה שהמסכה הזאת תהיה טובה כמו זאתי, כי אני מרגישה את הלחות שלה והיא יושבת טוב עליי ואין לה ריח חזק, זה לא מבוסם, ואני הולכת להיות לחותית ונחמדה היום. וזהו חברים, זה כל פתיחת קופסה, אני מקווה שנהנתם. תודה רבה שצפיתם. מי שרוצה להשיג את הקופסה הזאת, יש קישור בתיבת המידע, ואל תשכחו להירשם לערוץ, לעשות לייק, לשתף, כל הדברים הטובים האלה, וזהו. לגבי משהו, הייתי חייבת להגיד לכם, כי אני ורון ממש התלהבנו מהמוצר הזה. אז זה מין מדבקות כאלה לאקנה, למי שיש פצעי אקנה. הנה ככה זה בא, כבר השתמשנו כמה פעמים. אז מדבקים את זה על הפצע, זה יכול להיות גם פצע לבן או אדום, מה שיש לכם. וזה פשוט מוציא את המוגלה ואת כל הלבן הזה. וזה ממש עובד. אני ורון הולכים להשיג את זה עוד הפעם, כי ממש התלהבנו איך שזה עובד. אז זה שם החברה, רק שתדעו. נראה לי קיבלתי את זה בפעם שעברה, ורציתי לדבר על זה באינסטגרם, אבל אני גם אדבר על זה פה, ליתר ביטחון למי שלא יודע. אז מה זה? קרוקס אקנה פימפל מאסטר פאץ'. ככה קוראים לזה, חברה קוריאנית, Made in Korea. אחלה. אני רוצה להוציא את כל השיער שלי מהפנים, או שאני שמה מסכות פנים, שדווקא שיש פה בקופסה. אז קיבלתי שני מסכות פנים, חברות קוריאניות. הנה הם. קיבלתי שני מסכות. אחד מהם אני רואה עם דמויות של ליין. אז ליין ביפן זה כמו וואטסאפ בארץ. הדבר הבא שקיבלתי, שני מוצרים יפנים מחברה שאני מאוד אוהבת ומכירה ביפן, מחברות